לא מפריע לי? אתה עם ההגה לפה, מה? מה, רכבים? זה לא רכב בשביל זה. תחליק סתם. תקשיב, זה היה עוד קצת אחורה, עוד טיפה, טיפה, זהו. תן לחיצה, קדימה. כן, ככה, איך שאתה. אמרתי שתיתן לחיצה קבועה. זהו. טיפה אחורה וטיפה יותר. יושב על האוטו של המחר. לא, הצד שלי זה הבעייתי. הצד הזה הבעייתי. הופלה! אתה יש לך 31 ו-205, עושה... לא יודע, אני לא באתי, לא עשיתי פניות, אני לא יודע. 31 ו-205, סטנדרטי. נו, תראה, אם בחרת כפתורי פלא. כן, אה? אני מביא כפתור פלא. זהו? זהו? שנייה. כלום, אתה יכול לתת גז. שנייה, נראות עליי, יאללה. אל תעשה כלום, תגיד. יצאת? יאללה, יצאתי. אתה יודע פה, סע. בוא רגע, אני מזיז לך את האבנים. מה קרה, עדיאל? זה משהו שאני בחיים לא עושה. עדיאל? שים לב, יש פה ברזל, כן? נקי. יש פה ברזל, יש לו תגיע. תעלה איפה שאני עליתי. איפה אני? האמת היא שאת הברזל הזה לא ראיתי. לא? זה. עוד פעם תסחול, עוד פעם, אתה לא... הלו, סע אחורה. עוד טיפה. לא עובד, אני שונא רצון. זהו, די. אם אתה לא תיתן גז... אתה לא בא עם גז כמו שצריך. הוא לא ידע, הוא מפחד. אני לא רוצה רצוף. הוא לא עליו, לי לא היה רעש של למה אתה נוגע. לא, גם לא אין רעש, אבל הוא לא נותן לא, גז. יש לו. אתה נותן גז? יש לי אבן שם. אין לך כלום. סע, 235, נעול קדימה, תן גז. תן. עוד פעם, סע עוד קצת. עכשיו אתה עליו. די, סע אחורה קצת. ישר את ההגה. סע קצת, עוד קצת. סע, זהו. מפה תן. אין גז. חמוד, אל הוא לא תדע. יודע, תן לאט. עכשיו אתה עולה, תן מכה. ראית איזה קל זה היה